Майян Шхита. Нишалха. Майян Колав. Цацут Лавгазот Аэль. Мефу, Беаза? Бехоль Маком. Кли Милхама. דרך להילחם. אוקיי. אז אתה אומר... לגמרי זה משנה. אם בין אם זה סכין או כדור מתחתי קשה, זה משנה. כשאני אוכל סטייק בצלחת, אני מאוד אוהב סטייק. אבל אם תיתן לי לשחוט את הפרה, אני לא אוכל את הסטייק. זה לא... זה בסוף פנים. אתה יודע טוב מאוד שזה הגיע מפרה. כן, אבל אני חייב לשחוט. על מנת להיות אמיתי, לא חייב לשחוט. לא כל אחד חייב לשחוט. יש מוציא להורג.